בשפה של רבי נחמן, זה דע לגשת נכון לבני אדם. כי כל החיים תלויים לא במה שהגשת לו, אלא בצורת הגשה שתגיש לו. תבוא למסעדה עם האוכל הכי טעים, הכי טעים שיש, ותזרוק לו את הצלחת לשולחן, הוא יצא מהמסעדה. למה יצאת? ככה מגישים? מה שתוכל פה אין בשום מקום אחר. הטעם גן עדן. כן, אבל ההגשה גיהנום. טוב, תישאר, תוכל. לא, לא רוצה לאכול. למה? תראי איך הגשת לי. אתה לפעמים יכול לעמוד בתור לאיזה טוסט נקניק. והתור ארוך. ובא אליך המנהל ואומר לך, אחי, סליחה על התור, כפר עליך. אני אשתדל לעשות את זה יותר מהר. אני אשתדל שזה יהיה יותר מהר, כדי שתגיע לתור שלך יותר מהר. אני מצטער שאתה צריך לחכות פה כמה דקות ארוכות. בסדר, חיים שלי, סליחה. גם אם הטוסט נגדיד לא יתה, אם אתה תחכה בתור עוד 20 דקות. כי הייתה לו גישה יפה. אבל כשאתה עומד בתור, ואומר לך המנהל, הוא שואלים אותך, תגיד לי, מה, כמה זמן זה לוקח פה? תגיד לו, לא מתאים לך, לך. הוא ילך. הוא לא יחזור. לא כי הטוסטניק שלך לא טעים. כי אתה לא טעים לו, הגישה שלך לא טעימה לו. אתה צריך להבין עכשיו, זה עומד בתור, מזיע. אתה לא צריך לחשוב עכשיו שהוא יבין אותי, אני עומד פה לדלפק ואני מזיע. אתה צריך לחשוב מה הוא חושב.